שלום לכולם, היום אני רוצה לדבר איתכם על רכיבה שעשיתי לאחרונה, לפני שנקרא Indian Scout 60. אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם קצת על Indian כחברה, שהיא לדעתי מאוד מעניין קצת לספר על ההיסטוריה שלה, לפני שאני אגש לרכיבה עצמה ולהתרשמות שלי מה-Indian Scout. בשנת 1901 החברה Indian קמה והתחילה לייצר אופנועים, כאשר באותה תקופה גם ארלי דיווידסון וגם אינדיאן למעשה התחרו עם שאר החברות ברחבי העולם, בין אם זה היפנים שנכנסו מאוחר יותר לתמונה, אבל בעיקר הבריטים, כמו אופנועים כמו BSA, Matchless, Triumph שעד היום קיימים, רויאל אנפילד, האופנועים האיטלקיים כמובן, מוטוגוצי ודוקאטי. האופנועים האמריקאים לא היו כמו שהיום אנחנו נוהגים לזהות את האופנועים האמריקאים דרך חברת ארלי דיווידסון כאופנועי קסטום, כלומר האופנועים שנוצרו בשנים שבהם אינדיאן פעלה היו אופנועים מה שנקרא יוניברסל מוטורסייקל, אופנוע אוניברסלי, פשוט אופנוע שרוכבים איתו. מאוחר יותר אינדיאן יצאה מהתמונה, כישלונות עסקיים, חוסר יכולת להתפתח, בעיות כאלה ואחרות שהיו בניהול המותג הזה, בניהול החברה הזאת, והיא פשטה את הרגל בשנת 1953 והפסיקה לייצר אופנועים. היו כל מיני וריאציות כאלה ואחרות, ניסיונות להחזיר את המותג הזה, שלמעשה כל מה שנשאר ממנו זה השם, והשם הזה אינדיאן ככה התגלגל, ומדי פעם איזשהו איש עסקים כזה או אחר, או איזה תאגיד כזה או אחר, רכש אותו וניסה לעשות ממנו משהו ללא הצלחה. עד שהגיע פולאריס, גם כן חברה אמריקאית, שאתם ודאי מכירים, חברה שמייצרת בעיקר מטרקטרונים. חברה אמריקאית מבוססת שיודעת לייצר מנועים, שיודעת מנועים טובים, שיודעת לפתוח פסי ייצור, והיא לקחה את המותג הזה והתחילה לעשות איתו משהו כנראה רציני יותר הפעם. לפולאריס היה לפני זה גם איזשהו אפיזודה שהם כנראה סוגרים אותה, של אופנועים שנקראו ויקטורי, שגם הם היו אופנועי קסטום שהתחרו בארלי דיווידסון. ומה שיפה כיום באינדיאן זה שהם לא עושים רק אופנועי קסטום. כלומר, כולנו התרגלנו שאופנועים אמריקאים זה אופנועים באיזושהי וריאציה של קסטום. קסטום קליל, קסטום טורינג, אבל תמיד ארלי דיווידסון תמיד אופנועי קסטום. וכבדים שנועדו לרכיבות, מה שנקרא בכביש המהיר, עם תנוחת רכיבה כזאת קדימה ככה, ורגליים שלוחות קדימה. זה מה שהתרגלנו לצפות מאופנועים אמריקאים, והיו כל מיני ניסיונות ככה של גם אפילו של ארלי דיווידסון לייצר אופנועים כמו הביול, שהם עם מנוע של ארלי דיווידסון, עם כל האופי המנועי הזה שיש למנועים של ארלי דיווידסון, אבל הניסיונות האלה גם כן לא צלחו, ובסופו של דבר אין היום אופנוע אמריקאי שהוא לא אופנוע קסטום. אחד הדברים המעניינים בחברת אינדיאן כיום, זה שהם מתחילים להוציא, לפחות כרגע הוציאו דגם אחד, אופנועים, שהם לא אופנועי קסטום. ומה שאתם רואים בתמונה זה אופנוע שמתבסס על אופנוע של מרוצי אפר, אוקיי? מרוצי אפר שבהם זורקים את הזנב ושולטים בהחלקה של הזנב. וגם שם הם משתתפים בתחרויות, אופנועים של אינדיאן זוכים שם גם בפרסים, דגם המרוץ הזה של אותו מה שאתם רואים. וזה הולך להיות מאוד מעניין לראות מה אינדיאן תעשה, איזה אופנועים היא הולכת להוציא. יש פה, מה שאתם רואים, זה אופנוע שמתחרה, למשל, בכל הסטריט פייטרים, מתחרה בדוקאטי מונסטר, מתחרה ב-BMW המעוצבים, הרטרו, באופנועי השלושה צילינדרים של ימה, באונדה CB1000R. פשוט אופנוע שנמצא שם ומתחרה לא רק בסגמנט של הקסטום, אלא בסגמנט של שאר אופנועים. בכל מקרה, ה-FTR 1200 שאינדיאן הוציאו לאחרונה, אופנוע מאוד מעניין, הם גם, למרות שזה נפח של 1200 שיש להם כבר כיום
נפח כזה בליין של האופנועי הקסטום שלהם. המנוע שהם שמו ב-FTR זה מנוע חדש ששוקל כ-20 קילו פחות מהמנועים שהם שמו באופנועי הקרוזרים שלהם, אופנועי הקסטום, בגלל שבאופנוע הקסטום זה פחות חשוב המשקל דווקא. למעשה אפילו שהמשקל גבוה אז יש בזה איזשהו משהו טוב בכך שהאופנוע מאוד יציב גם כשיש קצת רוחות צד. היכולות הדינמיות שלו, זה לא אופנועים שנוהגים להשקיר אותם או שלהאיץ אותם מפנייה, לעומת ה-FTR 1200, שהוא אופנוע שבו התאוצה והביצועים הדינמיים שלו, כלומר להשקיב אותו ולעשות פניות, הם כן משהו שנדרש. אז עוד ככה סקירה קצרה, אולי אפילו קצת יצא יותר מקצרה, לגבי אינדיאן. ועכשיו בואו נתחיל לדבר על האינדיאן סקאוט. האינדיאן סקאוט 60 הוא אופנוע הבסיסי ביותר שאינדיאן מציעה למחירה. יש לו מחיר מאוד מאוד אטרקטיבי. לאינדיאן סקאוט יש מנוע של 1000 סמ"ק שמוציא 78 כוח סוס, כשיש לו אופי מאוד מאוד שונה מאופנועי הארלי דווידסון. האינדיאן סקאוט מאוד סקרן אותי. לפני שהגעתי לאולם התצוגה, ראיתי תמונות שלו, ואני חייב להודות שבעיניי, מבחינת אופנוע קסטום, הוא פשוט אופנוע יפהפה. עשו שם עבודת עיצוב מרהיבה. בכלל, כל האופנועים של האינדיאן, העיצוב שלהם הוא יפהפה. סוף סוף אפשרות לראות אופנוע אמריקאי, שאומנם קסטום, אבל יש לו איזה טוויסט מודרני, ומצד אחד זה לא כמו לרכב על אופנוע קסטום יפני, ש... יכול להיות מאוד יעיל, מאוד טוב, גם כיפי לרכיבה, אבל יש איזה משהו באופנועי הקסטום שהוא פשוט אומר ארצות הברית, אמריקה, ולרכב על אופנוע קסטום אמריקאי, זה הרגשה שאתה, מה שנקרא, אתה לא מזייף. לא שאופנועים קסטום יפנים הם נחותים, הם פחות טובים, יכולים להיות אפילו לפעמים בחלק מהמקרים טובים יותר מבחינת ההתנהגות כביש שלהם, מנוע שלהם, אבל מבחינת אותנטיות, מקום ראשון ארלי דווידסון, אבל אינדיאן, כיוון שהם אמריקאים, לגמרי במגרש המשחקים של אופני הקסטום. ושוב, אתם יודעים, הוויכוח על זה, האם זה מספיק אותנטי, הכי אותנטי, לא, כנראה שארלי דווידסון זה האופנוע הקסטום הכי אותנטי, מעצם זה שהם מעשה יצרו את הסגמנט הזה, וקידמו אותו במשך שנים, אבל אנחנו, כמו שאמרתי, התחושה שלי הייתה שאני רואה את האופנוע הזה, זה שאני רוכב על אופנוע קסטום, עם כל הערכים שיש סביב אופנוע קסטום, שיש לו איזה טוויסט, שהוא שונה באופי שלו מהארלי דווידסון, ואני תכף יפרט. אז כמו שאתם מתחילים להבין, העיצוב שלו הוא בעיניי יפהפה. כלומר, הכל מחובר כמו שצריך. הישיבה עליו, מיד עם הישיבה על האופנוע, מיד הרגשתי שלמרות שהאופנוע הוא כבד, ולמרות שזה אופנוע קסטום, היה לי מאוד קל להזיז אותו מימין לשמאל ככה עם הכידון, וגם להשתחל איתו דרך הפקקים בתנועה העירונית. יותר קל מארלי דווידסון שאני רכבתי עליו. כלומר, מעצם זה שהמשקל בסקאוט 60 ובכל אופנועי האינדיאן נמצא מאוד מאוד למטה, תחושת המשקל פחות מורגשת. אופי שלו, אני מדבר עכשיו קצת על המנוע. המנוע באינדיאן סקאוט, הוא מנוע חזק יותר. אני עוד רכבתי על הדגם הכי חלש, שיש לו 78 כוח סוס. דגמי ה-1200 הם חזקים יותר. ובכל זאת, זה מנוע שבשעה שהוא יודע להיות גמיש, כלומר, גם בהילוך גבוה, שמסובבים את הגז, יש תגובה. המנוע לא משתנק ומתנגד, ומתחיל לעשות כל מיני קרקושים כאלה ואחרים. הוא מגיב. כלומר, גם בהילוך 60, מסובבים את הגז, הוא מגיב. ומגביר את המהירות בצורה לינארית וצפויה, אבל יש לו איזה פאנץ'. כלומר, למרות שזה אופנוע קסטום, אנחנו רגילים בדרך כלל מאופנועי קסטום, שרוב הפאנץ' שלהם הוא בטווח הביניים, ואז כשעוברים את טווח הביניים של הסלד הבינוני, מתחיל לרדת עקומת כוח הסוס, במקרה הזה זה לא ככה. כלומר, יש לו סחיבה טובה מההתחלה, דרך סלד הביניים, ויש לו לקראת הסוף, מה שנקרא בסלד הגבוה יותר, יש לו משיכה חזקה מאוד, מה שלפעמים ככה נותן לכם את הרצון, נקרא לזה
אם יש בכביש איזה מישהו ככה שאתם רוצים להראות לו מי הבוס, אז סיבוב מצערת ככה אגון, ואתם מה שנקרא מראים למי שאתם רוצים או לעצמכם, שיש לכם הרבה כוח בידיים, יש לכם אופנוע חזק בידיים. אני חושב שארלי דיווידסון, שאני רכבתי לארלי דיווידסון, לא נתנו לי את הרצון הזה, את התחושה הזאת לעשות את זה. הרצון היה יותר לנסוע רגוע, להיות רגוע, ולא לצאת לאיזה שהם עקיפות או להראות למישהו מי הבוס. לא כך באינדיאן. זה לא שאי אפשר לנסוע לאינדיאן רגוע, אפשר לנסוע לאינדיאן רגוע. ספציפית באינדיאן סקאוט 60 יש 5 הילוכים, אפשר להכניס להילוך 5, לעשות קרוזינג באזורים החוקיים, יש למהירות החוקית, בלי שום בעיה. כמובן שזה אופנוע ללא מגן רוח, אז ככל שמגבירים את המהירות, הרוח הופכת להיות כזאת שהיא בעצם המגבלה, מבחינת ההנאה, מבחינת המנוע, מבחינת כמות רוח שאתם מוכנים לסבול. אבל אפשר לנסוע ככה, אבל שלא כמו בארלי דיווידסון, אפשר גם מדי פעם להיות קצת חוליגן, לפתוח גז ככה ולהרגיש את הריגוש הזה שבפתיחת הגז והתאוצה הגדולה. כך גם היה בסיבובים, כלומר שאני נסעתי עם האופנוע לנס שרים, לשביל האופנועים הידוע, היה לי כיף בסיבובים, כלומר הרגשתי שאני כל סיבוב, כיף לי להיכנס אליו, כיף לי לצאת ממנו, הרגשתי שהאופנוע מאוד יציב ובטוח, שהשלדה לא מתנדנדת, שהקפיצים של האופנוע אומנם קצת רכים, במיוחד החלק האחורי, אבל הם מגהצים את הכביש ונותנים לי קצת ככה ליהנות מיכולות הדינמיות של האופנוע. אני לא יודע אם ככה הייתי רוצה לעשות בארלי דיווידסון, אני מניח שבארלי דיווידסון הייתי יותר רוצה, נקרא לזה, ליהנות מהנוף, מהשקט שברכיבה, ולא הייתי מחפש קצת דברים שנהניתי טיפה לחפש עם האינדיאן סקאוט. עכשיו שוב פעם, זה לא אופנוע ספורט כמובן, בכלל לא, אבל היכולות הדינמיות שלו הן טובות, הרבה יותר טובות מאשר ארלי דיווידסון מבחינת הביטחון, מבחינת הקשיחות של השלדה, ומי שזה חשוב לנושא הזה, אז אינדיאן סקאוט. עכשיו, האופנוע מבחינת מכלולים, יש פה מכלולים מאוד מודרניים, ABS, בלמי דיסק חזקים וטובים, רצועת הנה של קבלר, והכל הרבה יותר מודרני. המנוע גם מרגיש מנוע מודרני. הסאונד שלו הוא סאונד גברי, טוב, היום יש הדגשה מאוד חשובה בקרב היצרני האופנועים לדעת שהמנוע זה לא רק איך שהוא מגיב, אלא גם איך שהוא נשמע. והאינדיאן נשמע טוב. בהקשר הזה, בעיניי, המנועים שהרע שלהם הוא הכי, נקרא לזה, ארלי דיווידסון או הכי קסטום, אין מה לעשות, זה ארלי דיווידסון. ארלי דיווידסון עם הצליל הזה, הלא מסודר של הפימפומים האלה שהם אחד קצת ככה ואחד קצת ככה, בעצם זה שזה מנועים פחות מודרניים מאלה של האינדיאן, אז יש להם את האופי הזה שמבחינת סאונד יש פחות ממנו באינדיאן סקאוט. עדיין, זה לא שאין לו צליל בס ואתם לא נהנים לשמוע אותו, נהנים, אבל בעיניי, בהקשר הזה, ארלי דיווידסון יש להם את הרעש של המנוע שהוא הכי ערב לאוזניים שלי, ושוב, זה דבר אישי ואינדיבידואלי. לסיכום, אופנוע פרקטי, אתם יכולים לנסוע איתו גם בפקקים, אתם יכולים לצאת איתו למרחב ולכסות קילומטראז'ים, מה שנקרא. אתם יכולים אפילו קצת ליהנות מאיזשהו כביש מפותל, וזה בסך הכל אופנוע שאתם יכולים לחיות איתו. בעיניי החוויה האסתטית של לראות האופנוע הזה היא אחת מהחשובות ביותר, והאופנוע הזה הוא מאוד מאוד יפה בעיניי. האינדיאן לכן יכול להיות מה שנקרא האופנוע האחד, של מישהו שרוצה אופנוע שיעשה לו הרבה דברים. גם ישרת אותו בפקקים, גם ייסע איתו מחוץ לעיר, טיולים עם החבורה, חבורת אופנוענים אם יש, טיולים עם האישה אפילו. אופנוע נוח, לי היה בהתחלה קצת קשה להתרגל, אני לא רגיל לתנוחת רכיבה הזאתי, היה לי טיפה קצת קשה להתרגל, אני תמיד חיפשתי לשים את הרגליים שלי יותר אחורה ומתחתיי, מאשר לשלוח אותם קדימה, אבל עם הזמן התרגלתי לזה. אני אפילו אגיד לכם שבהתחלה, בעשר דקות הראשונות, אפילו חצי שעה הראשונה של הרכיבה, היה לי קצת התכווצויות שרירים, אבל זו הייתה רכיבה ארוכה, רכיבה של בערך כשעתיים, ואחר כך כנראה שהשרירים התרגלו, הייתי כנראה פחות פשוט מתוח
מהתנוחה הזאת שהרגישה לי בהתחלה לא טבעי, וברגע שנרגעתי, היה לי מאוד נוח על האופנוע. אז זהו, אני התרשמתי מהאופנוע הזה מאוד לטובה, מנוע דינמי, כיפי, יכולות כביש טובות, עיצוב מרהיב בעיניי, מחיר מאוד, מאוד משתלם, בהחלט אופציה לרכישה לכל מי שמחפש אופנוע קסטום, עם הרבה מאוד אופי, אבל עם איזשהו טוויסט שונה מזה של הארלי דיווידסון. כמו שאמרתי, מאוד מעניין יהיה לראות מה חברת אינדיאן תמשיך לעשות בעתיד. אז תודה לכם על הצפייה ונתראה בווידאו הבא.